פרק מם תת. שמעויים אלי והקשיבו לאומים מרחוק, אדוני מבטן קראני, ממעי אמי הזכיר שמי. וישם בי כחרב חדה, בצל ידו החביאני. וישימני לחץ ברור, באשפתו הסתירני. ויאמר לי, עבדי אתה, ישראל אשר בך את פאר. ואני אמרתי לריק יגעתי, לתוהו והבל כוחי חילתי, אכן משפטי את אדוני ופעולתי את אלוהי. ועתה אמר אדוני, יוצרי מבטן לעבד לו, לשובב יעקב אליו וישראל לא יאסף, ואכבד בעיני אדוני ואלוהי היעוזי. ויאמר, נקל מיותך לעבד, להקים את שבטי יעקב ונצורי ישראל להשיב, ונתתיך לאור גויים להיות ישועתי עד קצה הארץ. כה אמר אדוני גואל ישראל קדושו, לבזו נפש למתעב גוי לעבד מושלים, מלאכים יראו וקמו, שרים וישתחוו, למען אדוני אשר נאמן קדוש ישראל ויבחרקה. כה אמר אדוני, בעת רצון עניתיך, וביום ישועה עזרתיך, ואת צורך ואת תנך לברית עם, להקים ארץ להנחיל נחלות שוממות, למור לאסורים צאו, לאשר בחושך הגלו, על דרכים ירעו, ובכל שפיים מרעיתם, לא ירעבו ולא יצמאו, ולא יקם שרב ושמש, כי מרחמם ינהגם, ועל מבועי מים ינהלם. ושמתי כל הרי לדרך, ומסילותי ירומון. הנה אלה מרחוק יבואו, והנה אלה מצפון ומים, ואלה מארץ סינים. רנו שמים וגילי ארץ, ופצחו הרים רינה, כי ניחם אדוני עמו ועניו ירחם. ותאמר ציון עזבני אדוני, ואדוני שכחני. התשכח אישה עולה, מרחם בן בטנה, גם אלה תשכחנה, ואנוכי לא אשכחך. הן על כפיים חקותיך, חומותייך נגדי תמיד, מהרו בנייך, מהרסייך ומחריבייך, ממך יצאו. שאי סביב עינייך וראי, כולם נקבצו ובאו לך, חי אני נאום אדוני, כי כולם כעדי תלבשי ותקשרים ככלה. כי חורבותייך ושוממותייך וארץ הריסותך, כי עתה תצרי מיושב ורחקו מבלעייך. עוד יאמרו באוזנייך בני שיקוליך, צר לי המקום, גשה לי ואשבה. ואמרת בלבבך, מי ילד לי את אלה, ואני שכולה וגלמודה, גולה וסורה, ואלה מי גידל, הן אני נשארתי לבדי, אלה איפה הם? כה אמר אדוני אלוהים, הנה אשא אל גויים ידי, ואל עמים ארים ניסי, והביאו בנייך בחוצן, ובנותייך על כתף תנסנה, והיו מלאכים אומנייך, ושרותיהם מניקותייך, אפיים ארץ ישתחוו לך, ועפר רגלייך ילחכו, וידעת כי אני אדוני, אשר לא יבושו קובעי. היו כך מגיבור מלכוח, ואם שבי צדיק ימלט, כי כה אמר אדוני, גם שבי גיבור יוקח, ומלכוח העריץ ימלט, ואת יריבך אנוכי עריב, ואת בנייך אנוכי אושיע. והאכלתי את מונייך את בשרם, וכעסיס דמם ישקרון, וידעו כל בשר, כי אני אדוני מושיעך, וגואלך אביר יעקב.